נלמד בעזרת השם נושא שהוא קשור לפרשת שבוע, אבל שהוא ברוך השם קשור פה כמעט לכולנו. אוטוטו גם אתה תיכנס בתלם הזה. סגולה ומעלה טהרת המשפחה. כתוב בדברי הגאון הקדוש החתם סופר על ספר בראשית. הוא אומר, ואנחנו רואים את זה גם בגמרא, רבי מאיר כתוב שהיה לו ספר תורה, וכתוב שם, ויעש השם לאדם ולשתו קוטנות עור וילבישן. הקוטנות עור הם רשומים בעין. אצל רבי מאיר בעל הנס זה היה רשום באלף, קוטנות עור. אז כתוב, אומר החתם סופר, שלפני שחטו אדם הראשון וחווה באכילת עץ הדעת, היה הגוף שלהם מוקף בלבוש של אור, אור עצום. ואחרי שחטו, הלביש אותם הקדוש ברוך הוא בקוטנות עור. קוטנות עור. כן? ועל כל הגוף שלהם, במקום אור, שם להם אור. מה ההבדל בין עין לאלף? הבן איש חי כותב יגון. זה בדיוק הגימטריה של יגון, זה ההבדל. והדורות שלאחר מכן, הם נולדו בלי קוטנות אור, שעשה הקדוש ברוך הוא לאדם וחווה. אבל מכל מקום, הקדוש ברוך הוא השאיר מהם שארית קטנה בגוף האדם. מה זה השארית הזאת? זה האור של העורלה. האור של העורלה שזה חופה על מקום הברית. והסיבה למה הקדוש ברוך הוא השאיר את העורלה הזאת, כדי שתמיד נזכור את החטא של אדם וחווה ונתבייש בזה. זה הסיבה. ועל ידי קיום מצוות המילה שמוזכרת בפרשה שלנו, בפרשת לך לך, והסרת אותה עורלה, אנחנו זוכים לתקן בבחינה מסוימת את חטא האדם הראשון, וככה אנחנו גם זוכים להפוך את הקוטנות עור שהם נוצרו על ידי אותו החטא, ומשיבים את זה למצב של קוטנות אור באלף, אור המקיף, שהייתה לפני החטא. ועל ידי זה מאירים על הילד אור עצום ונפלא, ופותחים לו את השבילים ואת הדרך לחיים שלו בצורה מיטבית. ומוסיף החתם סופר ואומר, שבחינת תיקון זה שנעשה על ידי מצוות המילה, הוא רק התיקון של חלקו של האדם הראשון, של ששייך לזכרים, ששייך לבנים, וזה חד פעמי, יש להם עורלה. מה בנוגע לנקבות? הנקבות צריכות לתקן את החלק של החווה בחטא. איך התיקון הזה נעשה? התיקון הזה נעשה על ידי הצער שהן עוברות בכל חודש וחודש, שמגיע זמן הנידה שלהן. זה צער מתחדש, כל חודש. ולמה אז אנשים יגידו, למה אנחנו יותר? זה בגיל שמונה, גם בגיל שמונה ימים, בקושי הרגיש, עשו לו חד פעמי, הורידו לו את העורלה וגמרנו, תיקן את החטא. וזאת האישה מסכנה, שנים על גבי שנים, כל חודש. כל חודש את נידתה והיא סובלת, זה צער ואיסורים. זה בגלל שמי שגרמה את החטא הייתה חווה, והיא הכשילה את האדם הראשון. לכן החטא שלה, לכן העונש שלה הוא מתמשך. וכשהאישה זוכה לפרוש מבעלה בזמן הנידה, כמו שלומדים הלכות טהרת המשפחה, יש זמן שאנחנו צריכים לפרוש מהאנשים שלנו, ולאחר מכן היא מדקדקת כמו שצריך, והיא סופרת שבעה נקיים, והיא בודקת את עצמה בשבעה נקיים, היא בודקת בבוקר והיא בודקת בערב, כמו שכתוב, כמו שאנחנו לומדים הלכות טהרת המשפחה, ולאחר מכן היא הולכת והיא טובלת במקווה, אז היא באותו חודש היא מתקנת את החטא של חווה, והיא גם זוכה להפוך את הקוטנות עור שנוצרו על ידי החטא, והיא משיבה אותה לבחינת קוטנות אור באלף שהיו לפני החטא. ועל ידי זה זוכה שיעיר עליה לאחר התבילה, תקשיבו טוב, אור עצום ונפלא כמו קלה שנכנסת לחופה שלה. תדעו לכם שאישה הולכת לטבול במקווה באותו יום של התבילה שלה, איך שהיא נכנסת הביתה, תורידו את הראש, תבקשו מי שברך. אור, יש עליה אור, תכף תראו, אני אראה לכם למה. למעשה אנחנו לומדים מכל זה כמה יקרה מצוות המילה, עד כדי שהסגולות העצומות של המצווה, הן ממשיכות ללוות את האדם לאורך ימים ושנים, ולשמור עליו, על אותה קדושה לבל תיפגם בשום מעשה אסור חלול. והשרב, והשרי חלקו של מי שזוכה היטב לשמור על קדושת הברית עד כמה שהוא יכול, והמעלה שלו והשכר שלו למעלה, אין קץ. והקדוש ברוך הוא כתוב, עונד עטרה לראשו ומעלה אותו למעלה מכיסו. ורמז לזה אנחנו מוצאים בפסוק, מי יעלה לנו השמיימה? מי יעלה לנו השמיימה? ראשי תיבות מילה וסופי תיבות י' כו'כה, שם הוויה. התחלה מילה וסופי תיבות הוויה, לרמוז שהקדוש ברוך הוא מקדים את הכבוד של מי שזוכה לשמור על הקדושה של המילה שלו לכבוד שלו. תראו במילים עצמם, המילה בהתחלה ושם השם בסוף. אומר, אתה שומר, אני מקדים אותך לפניי. ככה אומר בורא עולם. בכלל, כל מי שקורא את הרגיל לקרוא בספרים של מרן, האביר יעקב, רבי יעקב אבוחצירא, סבו, זקנו של הבבא סאלי הקדוש, יראה בבירור שדעתו של הרב, שכל הערך של האדם בשמיים, הוא נקבע על ידי דבר אחד, על ידי שמירה על תיקון היסוד.
על ידי שמירה על קדושת היסוד שלו. ככה כותב רבי יעקב אבוחצירא. זאת אומרת שיכול להיות איזה בן אדם אחד עם הארץ, לא מבין תורה, לא מבין תפילה, לא מבין כלום, אבל שומר על הברית שלו כמו שצריך, ויכול להיות תלמיד חכם, שדווקא הדבר הזה מאוד קשה לו. הוא העם הארץ בשמיים, אומר רבי יעקב, הרבה יותר גדול. הרבה יותר גדול, בזה הוא נבחן. בזה הוא נבחן ובזה הוא נמדד. ויותר מזה, כל מושג התשובה עיקרו על הפגמים שאדם פגם בעניין היסוד. וכל הפגמים הם כעין וכאפס. איך אנחנו אומרים היום? כסף קטן. כסף קטן לעומת גם זה, ומי שיזכה לתקן היטב גם זה, בסופו של דבר יזכה לתקן גם את כל שאר הפגמים. לכן בנושא הזה, בן אדם צריך להיות גיבור גדול. הוא באמת צריך להיות גיבור גדול, כי זה לא פשוט, זה לא קל. ולא לתת לעץ הרע לנצח אותו בשום אופן שבעולם. בשום אופן שבעולם. אבל צריך לדעת שזה יסוד כל קדושת עם ישראל. האדמו"רים לבית חסידות חב"ד, הם היו אומרים שלא כדאי לדבר על הדברים האלה הרבה. למה? כי עצם הדיבור על הדברים האלה, זה כבר יכול לגרום טעם לפגם. אבל צריך לדעת. צריך לדעת את הדברים האלה. לכן העיקר בזה, זה להרגיל את הילדים בפועל ממש. קודם כל ילד, איך שהוא גודל, מרגילים אותו לשמור על הקדושה בלי לדבר הרבה, לא צריך לדבר הרבה. מרגילים אותו לישון על הצד, לא לישון על הבטן, לא לישון על הגב, כמו הלכות. כשהוא גודל והוא מתרגל לדברים האלה, אז הוא גודל והוא גם גודל לשמור על הברית שלו כמו שצריך. פשוט, והוא לא, אפילו לא יודע, לא צריך להסביר לו, לא צריך לדבר איתו, צריך להרגיל אותו. ברגע שהוא מתרגל, הוא עושה את הדברים, וכשהוא גודל, הוא כבר מבין מה הוא עושה, וכבר הרבה יותר קל לו. כשהעץ הוא צומח בצורה ישרה, הוא תמיד ימשיך בצורה ישרה. והדבר השני שאנחנו צריכים ללמוד מהדברים האלה, עד כמה חשובה ועיקרה מצוות שמירת טהרת המשפחה בכל ההלכות שלה, בכל הדקדוקים שלה, וצריך להקפיד בכל הכוח על כל דיני הרחקה שיש בין איש לאישה, פעם בחודש, בין איש לאישה, ובימי הנידה, כמו שאנחנו קוראים בכל ספרי ההלכה, אפילו להגיש כוס של מים, זה בעיה. יש כל מיני הלכות שחשוב לדעת אותם, וכל התקרבות מיותרת בתקופה הזאת, עשויה לגרום גם לבעל וגם לאישה נזקים בלתי הפוכים, שאחרי זה ייקח להם זמן לתקן אותם, ויגרום להם גם להרבה צער וסבל רב. לכן, החכם, עיניו בראשו, שישמרו על כל דיני הרחקה וילמדו אותם. יש הרבה דינים, צריך לדעת, זה הלכות שהן לא פשוטות גם. מה כן, מה לא, מתי, איך, כמה, לספור, לא, פה, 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 פה. צריך ללמוד את הדברים האלה, וזה דברים שהם חשובים. זה ממש דברים שהם ברומו של עולם. פעם, בא איזה יהודי אחד, והוא הזמין את הבבא סאלי לאיזה סעודת מצווה חשובה שהוא רצה לערוך בבית שלו. הבבא סאלי הסכים לבוא, ולכן אותו אדם, מה הוא עשה? הוא עשה הרבה הכנות. הבבא סאלי מגיע אליי, הוא תארו לעצמכם, איזה הכנות הוא עשה. הוא אם זה היה יניב, מה היה עושה? יניב, אתה היית תולה אותם באוויר. טרח להכין את המאכלים העיקרים, הכי משובחים שיש, הכל, הכל, הכל. הגיע הזמן, הבבא סאלי הגיע הביתה, הוא הגיע לפתח של הבית, איפה שנמצאת המזוזה, נשק את המזוזה, נעמד ליד המזוזה כמה דקות, פתאום עשה אחורה פנה, חזר לרכב שלו, אמר, אני לא מוכן להיכנס לבית הזה. אני לא נכנס לבית הזה. ככה אמר הבבא סאלי. כמובן, אותה איש היה מופתע. למה, מה רב, מה הוא רע, למה הוא ברח מהבית שלי, כל כך טרחתי, כל כך עשיתי, כל כך... אז הוא הלך לשאול את הרב בצער גדול, למה הרב לא רוצה להיכנס, לאכול איתי, עשיתי כל מה שהרב אמר לי, בדקדוקי ההלכה והכל, הכל פה קשר למהדרין, הכל פה כמו שצריך, למה הרב לא נכנס? ענה לו הבבא סאלי, כשאני עמדתי בפתח של הבית שלך, ראיתי את החלל של הבית, וראיתי את הקירות מלאים ברוח של טומאה, כי אתם לא שומרים על טהרת המשפחה. הכל נדבק בקיר. ראיתי את הקיר מלא, פחדתי להיכנס. ככה אמר לו הבבא סאלי. ואני חושש שאם אני אכנס, זה ידבק בי. לא רוצה להיכנס. מחילה, אני מפחיד אותי, אני לא יכול להיכנס. ככה אמר לו הבבא סאלי. ולא אפילו לבן הארמי, שלא היה רשע כדוגמתו, נכון? לבן הארמי. אפילו הוא נשמר מישנידה. לבן הארמי. איך כתוב בפרשת ויצא? שרחל אמנו, יום ההילולה שלה, בעזרת השם מחר, זה בעצם יוצא מוצאי שבת, אנחנו מקדימים את זה ליום חמישי, רחל אמנו, היא גנבה לו את הטרפים, גנבה לו את כל העבודה זרה, כדי להרחיק אותו מהעבודה זרה. הוא מכיר את הילדות שלו, אז הוא חשד בה. הוא אמר, בואי, אני רוצה לחפש את זה אצלך, את בטח על... אולי יחבט את זה פה על הגמל, אבל אז היא אמרה לו, אליך הרבה עיני אדוני, כי לא אוכל לקום מפניך, כי דרך נשים לי. זאת אומרת שהייתה, היא אמרה לו, תשמע, עכשיו אני בזמן שלי. זה זמן הנידה שלה. איך שהוא שמע את זה, מיד התרחק ממנה. אפילו לא ענה לה, לא דיבר איתה, הלך אחורה פנה. וזה לבן הארמי.
ואם ככה הוא נזהר ונשמר לבן הארמי, וזאת אפילו הבת שלו, כמה הוא נשמר מהנידה, על אחת כמה וכמה שכל יהודי שהוא קודש קודשים, בן של מלך, כמה הוא צריך להיזהר ולהישמר ולדעת את הדברים ואת ההלכות ואת כל העניינים שצריכים לדעת סביב הדבר הזה. בנוסף לזה, צריך לדעת שכל רבותיי, שלום הבית של בני הזוג, תלוי בעניין שמירת טהרת הבית. הכל, כל שלום הבית. למה? איך זוג מקבל שלום בית? הגמרא בסוטה אומרת, איש ואישה זכו שכינה ביניהם, לא זכו אש או חלטן. מה זה זכו? זכו זה מלשון, רבי עקיבא כותב, זיכוך. זכו גם מלשון זכות. זכו מלשון זכות, גם זכות וגם זיכוך. איזה זכות? על ידי שמירת הטהרה. על ידי זכות של שמירת הטהרה אתם זוכים, והקדוש ברוך הוא נכנס ביניכם. הקדוש ברוך הוא נמצא בבית. ואם הקדוש ברוך הוא נמצא בבית, אז יש שלום בית. ואם הקדוש ברוך הוא לא נמצא בבית, צריך להזמין את סמי הכבאי, כדי לחבות את כל השריפות שיש שם. אז זאת אומרת שגם טהרת המשפחה, טהרת הבית, זה חלק מהעניין, זה סגולה לשלום בית, זה סגולה אמיתית. אבל אם חס וחלילה בני הבית לא שומרים על טהרת המשפחה, ממילא השכינה מסתלקת מהבית, וכמו שאמרנו, נשאר שם סמי הכבאי. לכן צריך להתחזק מאוד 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 בדבר הזה, שנקרא טהרת המשפחה. ממילא השלום והאהבה והאחווה והרעות ירבו, וממילא גם הפרנסה והשפע והכל, כל מה שקשור בבית יהיה. כל מה שקשור בבית יהיה. הגאון הצדיק, מרן, הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק וקדוש לברכה, הוא אמר פעם, כשאישה זוכה לדקדק היטב בשמירת הטהרה, והיא סופרת שבעה נקיים כמו שצריך, ואז היא הולכת למקווה, נברא מהמצווה הזאת מלאך קדוש וטהור, וכשמגיע הלילה של הטבילה, המלאך הזה מלווה אותה לבית הטבילה, וכשמברכת על הטבילה, אישה לפני שהיא טובלת במקווה, היא צריכה לברך. כשהיא מברכת, מי עונה אמן? המלאך עונה אמן. המלאך שמלווה אותה עונה אמן. ובנוסף לכל זאת, אם ירצה הקדוש ברוך הוא והיא תתעבר באותו הלילה, המלאך הזה בעצמו ילווה את העובר במשך כל ירחי הלידה. והוא, זה המלאך הזה, ילמד אותו את כל התורה כולה. ככה אמר מרן הרב מרדכי אליהו זצ"ל. תראו כמה זה חשוב. תראו כמה זה חשוב. מחפשים סגולות, זה לא צריך. אלה הדברים הבסיסיים. אלה חומות הבית, אלה יסודות הבית, אלה אבנים של הבית. ובזכות מסירות נפשה של האישה על עניין שמירת הטהרה, הקדוש ברוך הוא יזכה אותה לבנים קדושים, שהם יאירו את העיניים של ישראל. כמו שמסופר, יש מעשה נורא על התנא הקדוש, אלישע כהן גדול, שלא זכו הוא ואשתו להיפקד בזרע של קיימא, לא זכו לילדים. נכנס לבית המקדש לפני הקדוש ברוך הוא ושאל, ריבון כל העולמים, למה לכל הצדיקים יש בנים? יש להם ילדים, ולי אין. יצא בת קול וענתה לו, בגלל שהם נוהגים, מפני שהם נוהגים בטהרה בשעה שהם משמשים מיטותיהם. מפני שהם נוהגים בטהרה בשעה שהם משמתים מיטותיהם. הצדיקים, כשהם עושים את העניינים שצריכים לעשות, הם עושים את זה בקדושה ובטהרה. משמע מפה שאתם לא כל כך. הלך וסיפר לאשתו, קיבלו על עצמם, הקדוש ברוך הוא מדגדג עם צדיקים כחוט השערה. כנראה מה שאנחנו עושים זה לא מספיק ולא טוב ולא נכון. קיבלו על עצמם לדגדג יותר. זה אלישע כהן גדול, יודע הכל. אבל לא מספיק. אז דגדגו יותר. כשהגיע ליל הטבילה, הלכה אשתו וטבלה בבית הטבילה. איך שיצא מהפתח, שימו לב, היא פתאום רואה איך שיוצאת מהמקווה, היא רואה איזה בן אדם מצורע עובר שם. היא ראתה בן אדם מצורע עובר שם. אומרת, לא מתאים, אני הולכת עכשיו לבעלי, ראיתי את הבן אדם הזה. מה עשתה? אמרה, זה לא סימן טוב, אם יבוא הוולד היום ואני רואה בן אדם מצורע, הלכה עוד פעם וטבלה. איך שיצא משם, ראתה, איך שיצא בפעם השנייה, פתאום ראתה חזיר. הלכה טבלה שוב. בפעם השלישית יצא, פתאום ראתה גמל. אמרה, לא טוב, לא טוב, אין זה סימן יפה לוולד. אם האמא שלו רואה מיד לאחר טבילתה אדם טמא או בעל חי טמא, לא טוב. אז היא ראתה כבר כלב, ראתה גמל, נכנסה פנימה. יעצה בפעם הרביעית, כבר אמרה ככה, יאללה, בוא נצא מהר, ראתה גוי. ראתה גוי, ראתה גוי, ולכן טבלה שוב. בפעם החמישית, ראתה בן אדם ערל. טבלה עוד פעם. פעם השישית, ראתה כלב. טבלה עוד פעם. פעם השביעית, ראתה חמור. טבלה עוד פעם. פעם השמינית, ראתה סוס. טבלה עוד פעם. בפעם התשיעית, ראתה עם הארץ, ולכן טבלה שוב. לאחר הפעם העשירית, בפעם העשירית ראתה איזה ישמעאלי, ראתה איזה ערבי. אמרה, למרות זאת, אמרה, אני חייבת לטבול. היא רוצה להתעבר בלילה הזה והיא רוצה בן צדיק. צריך, אני נכנסת. נכנסה בפעם העשירית למקווה.
היא הבלנית כבר מסכנה, מבולבלת, לא יודעת מה הולך. זה היית פה. זה לא אני, זה מישהי אחרת. זה נכנסת 10 פעמים. כשראה הקדוש ברוך הוא את המסירות נפש שלה, שהיא עושה את כל זה למה? היא רוצה שיהיו לה בנים צדיקים. אז היא מוכנה להיכנס ולצאת, להיכנס ולצאת, יצאה 10 פעמים. נחמרו רחמיו עליה, ואמר למלאך, אמר לו, בוא הנה, בוא הנה, בוא הנה. אתה תדאג שאף אחד לא יעבור. אתה יורד למטה, אף אחד לא עובר. המלאך שנקרא ממתת, שר הפנים, שר הפנים שלנו, של עם ישראל, אומר לו, תשמע, מתי הצדיקה הזאת מצטערת? לך ותעמוד לפניה על פתח המקווה, כדי שמיד ביציאה היא תראה אותך, ועל ידי זה תתעבר בלילה הזה, והיא תראה את בן צדיק וטהור, מיד ירד אותו מלאך, וישב בפתח של המקווה. לא תראה אף אחד, איך שיוצאת היא תראה אותו. כשיצא אותה אישה ראתה, אמרה, מה עכשיו? היא חשבה הוגו, היא לא מכירה אותו. לא, מי זה הדבר הזה? היא יושב בפתח של מקווה של נשים. אמרה, עכשיו אני צריכה להיכנס עוד פעם. איך שהיא חשבה להיכנס פנימה, הודיעה לה, מלאך תעצרי, עד כאן תחום שבת, לא צריך. את לא צריכה, שלחו אותי מהשמיים, ובעזרת השם, את תזכי הלילה כבר להיפקד, הקדוש ברוך הוא יעבר אותך ותיפקדי בבן צדיק. לשם הדברי המלאך, שמחה אישה שמחה גדולה, הלכה לבית שלה, ובאמת באותו הלילה, היא זכתה להתעבר בבן קדוש וטהור, והיו הדיוקן פניו של אותו בן, כמו הדיוקן פנים של המלאך הזה. עד כדי כך, שימתין לו, אותו מלאך שימתין בבית הטבילה, רואים את התינוק, רואים אותו מאיר את כל הבית, כמו מלאך. ולכן, מה קרה? בשעת ברית המילה, אותו המלאך ירד מהשמיים, והוא היה הסנדק שלו גם. ככה כתוב? היה הסנדק שלו. ובהמשך הזמן גדל אותו ילד, ונעשה לאחד מגדולי התנאים. מי זה? רבי ישמעאל בן אלישע הכהן גדול. מי זה רבי ישמעאל בן אלישע הכהן גדול? שהיחיד בעולם בהיסטוריה, בורא עולם אומר לו, ישמעאל בני ברכן. ברך אותי! קדוש ברוך הוא ברך. מי זה? זה אותו? זה רבי ישמעאל. זה נולד מהמסירות נפש של אמא שלו. מהמסירות של נפש של רבי ישמעאל בן אלישע הכהן גדול. ובגלל הקרבה של רבי ישמעאל לאותו מלאך, לכן בכל עת ובכל שעה שהיה רוצה לעלות לרקיע, היה מזכיר שם קדוש שמסר לאותו מלאך, הוא כבר צמוד אליו, מכירים, זה הסנדק שלו, זה הכל, ועולה, ועל רבים מהדברים שראה ושמע רבי ישמעאל בשמיים, כתב, יש ספר שנקרא פרקי החלות של רבי ישמעאל, זה הספר שהוא כתב, שהוא שמע מפי אותו מלאך. ועד לאחן הגיעה המעלה של רבי ישמעאל כהן גדול, אז אפשר ללמוד מה שכתוב בגמרא, מרגש, מסכת ברכות, דף זין עמוד א', סיפל רבי ישמעאל על עצמו פעם אחת, הוא מדבר על יום כיפור כמובן, נכנסתי להקטיר קטורת, לפניי ולפנים, מה זה לפניי ולפנים? בקודש הקודשים, ששם אפשר להיכנס פעם בשנה, וראיתי שם של מלאך, השם צבקות, ראיתי כביכול את הקדוש ברוך הוא, שהוא יושב על כיסא רם וניסה, ואמר לי, ישמעאל בני ברכני, הקדוש ברוך הוא אמר לו, תברך אותי, תברך אותי. מה הוא ברך אותו? מה ברך אותו אותו צדיק? אמרתי, יהי רצון מלפניך, ריבונו של עולם, שיכבשו רחמך את כעסיך, ויגולו רחמך על מידותיך, ותתנהג עם הבנים שלך במידת החסד ובמידת הרחמים, ותיכנס להם לפנים משורת הדין, ונענע לי בראשו, כביכול, הקדוש ברוך הוא אין לו גוף, אין לו דמות הגוף, אבל כביכול הקדוש ברוך הוא נענע, אמר, איזה ברכה, לא יכלתי לחשוב על ברכה יותר טובה שאתה תברך אותי, שאני אכבוש את רחמי, את הכעס שלי על הילדים שלי ואני ארחם עליהם. לדרגה העצומה הזאת שהקדוש ברוך הוא יבקש ממנו ברכה, זכה רבי ישמעאל כהן גדול בזכות, בזכות מה? מסירות הנפש של אמא שלו על מצוות טהרת המשפחה. בזכות אמא שלו על מצוות טהרת המשפחה. זה חשוב, זה חשוב מאוד, זה חשוב, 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 ויש להפך. היה סיפור פה שקרה בשנות ה-80 נדמה לי, אני חושב שהוא קרה, הוא קרה בעכו. הייתה איזו אישה שהייתה צריכה ללכת למקווה והגיעה מאוחר. והגיעה לבלנית, והבלנית בדיוק סוגרת. אומרת לה, תעשי לי טובה, תעשי לי טובה. אני חייבת לטבול, בעלי לא יחכה, אנחנו נעבור על איסור, תני לי דקה אחת. אומרת לגברת, אני כבר מחכה פה הרבה זמן, אין פה אנשים, את לא התקשרת אפילו להגיד שאני לא יכולה. אומרת, אני מתחננת, בעלי לא, הוא לא יבין, הוא לא מבין, הוא לא מבין בדברים האלה. אם את לא תתני לי לטבול, אז חס ושלום, אנחנו נעשה את זה בלי טהרה. תני לי להיכנס. אמרה לה, לא, סגרה את המקווה והלכה. עברו הימים, עברו השנים, נולד ילד, איזה פעם אחת, האישה הזאת, איזה פעם אחת, איזה ילד אחד עבר ברחוב, הוא רצה לשדוד,
רצה לשדוד איזה אישה, אז הוא תפס אותה בשרשרת שלה, והוא חנק אותה. הגיע ותפסו אותו, ועשרו אותו, והביאו אותו לבית המשפט, ואימא שלו מסכנה אומרת, זה ילד קטן, זה ילד צעיר, עשה את זה בטעות, ככה, תוך כדי נסיעה על אופנוע, תוך כדי זה, מסכן, מה? היא מגיעה לבית המשפט, ואז מקריאים, זה, בדיון הזה, הילד הזה נגד האישה הזאת. והאיש שמע את השם, התעלפה במקום. מעירים אותה, מעירים אותה, אומרים לה, מה קרה גברת? מה קרה גברת? היא קמה, והיא עוד פעם שומעת, מתעלפת, עד שנרגעה קצת, אומרת, מה קרה? מה קרה גברת? שואלים אותה, מה קרה גברת? מה מסתבר? זה אותו אישה, זו אותה בלנית. אותה בלנית. ומי... זה אותו אישה, אותה אישה בעצם זה הבלנית. ואת מי הוא... ואותו אישה, זה אותו אישה. אותו ילד. אותו ילד נולד, מאיפה הוא נולד? הוא נולד באותו הלילה שהבלנית הזאת לא הכניסה את אותה אמא הביתה, הוא נולד והוא הרג את הבלנית בסוף. הוא לא ידע שזה הבלנית, אבל תראו מה קרה. משמיים ככה גלגלו, טהרת המשפחה. וכנגד זה, זה לפני כמה שנים קרה, היה איזה חייל, הקדוש ברוך הוא ישמור לנו את כל החיילים שלנו. שהוא היה באיזה מקום מוצב, והוא יושב בתוך השק שינה שלו, והוא היה קר, והוא היה צמא, רצה לשתות, והוא מתלבט, אני אקום, אני לא אקום, קר עכשיו, לצאת, להיכנס, והוא חושב, אני אקום, בסוף החליט לקום. קם, הלך לשתות במדבר, הוא חוזר, הוא רואה את כל האוהל כמר ככה, איך שהם רואים אותו, כולם אמרו, אמר להם, שמאלה, מה קרה? מסתכל על הסקה שלו, על הסק שינה, הוא רואה צרור של יריות. צרור של יריות. בטעות לא סגרו את הנשק, צרור של יריות, והוא בדיוק לא היה שם. בדיוק בזמן הזה הוא לא היה שם. הוא מתקשר לאמא שלו, מתרגש. הוא אומר לאמא, תשמעי, ככה וככה וככה וככה. הוא אומרת לו, תגיד לי, אבני, מתי זה קרה? אתה יודע להגיד לי את השעה בדיוק? אמר לה את השעה בדיוק. אמר לו, השתבח הבורא. מה קרה? היא הייתה עם בעלה בצפון. הם הלכו לאיזה מקום שהיא בדיעבד, היא הייתה במסלול של התחזקות, ויודעה, ובדיוק מגיע הזמן שצריך מקווה, היא חשבה בכל מקום יש מקווה. עכשיו היא מבררת לעצמה, היא שואלת ובודקת, איפה יש מקווה? אמרו לה, המקווה הקרוב זה שעה וחצי, שעתיים נסיעה. אז היא חושבת לעצמה, אני אסע, אני לא אסע. בעלה זה לא מעניין, תיסע לא תיסע, מה אכפת לו? הוא לא במסלול של התחזקות, הוא לא יודע. אבל היא חושבת לעצמה, אני אסע, אני לא אסע, אני נסעתי. בזמן שהוא נסע, לא נוסע, הילד, אני אקום, אני לא אקום, הוא קם והיא נסע והקדוש ברוך הוא הציל אותו. זה טהרת המשפחה, רבותיי. זה יסוד ומצווה ומעלה גדולה בכל הבית, שמירה על כל הבית. גם על עצמך, גם על הילדים, גם על הבית כולם. לכן צריך, וכדאי להקפיד, יש שיעורים מאוד מדוקדקים בנושא הזה, זה לא דבר, כולנו חושבים, נולדנו ואנחנו יודעים הכל. צריך ללמוד את הדברים האלה, לדברים מאוד חשובים, והקדוש ברוך הוא יערה עלינו רחמים, ובעזרת השם, כל אחד ישתדל להקפיד עד כמה שאפשר, ילמד מה שצריך ללמוד, יקרא מה שצריך לקרוא, וישיג לעצמו רב שילמד אותו מה שצריך ללמוד, כי אלה דברים מאוד חשובים, אלה היסודות של הבית, טהרת המשפחה, כשרות הבית, שבת, אלה דברים בסיסיים בבית, ששומרים על הדברים האלה, שומרים בעזרת השם על כל הבית. אמן.